יופי, עכשיו נצא. אני אצלם אתכם. הבחור הכי דפוק בבית חנניה? לא, זה הולך עכשיו לחדשות עכשיו. ליוטיוב. מה זה? יש פה מקסיקוזי. יובל, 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 אתה מתהפך. מה אתה דואג? הוא איזה... רגע, לבוא לאי? לא. יש מצב אני נשאר באותן השעות עכשיו, אבוד לך. נו, אתה בא סיבוב? כן, אני כבר נכנס.